הראשונים נכנסים לתוך הבניין, חוברים עם הצוות קולטים צוותים נוספים שמגיעים למקום ומתחילים לטפל ולהפעיל. של המטופלים ומעבירים אותם אל כלי הרכב ולאמבולנסים ולעדות. כן, שיכנס ברוורס כמו שחשבנו.
מוכן? לא יכול להדיג את כולם מכאן. מאיפה? אז בוא תדיג את הכל. תגיד, מה לעשות, כן? יאללה. יאללה. עוד משהו זן? תוך כדי לחימה בנגיף הקורונה, מגן דוד אדום הבין שיש צרכים מיוחדים וצרכים שונים, בהם יש זירות מורכבות ולפעמים המוניות, שבהם אנחנו נדרשים לפנות חלקם פצועים קלים, חלקם פצועים קשים, עם יחידה מיוחדת. היחידה הזאת היא למעשה יחידת טיפול נמרץ, שאין אותה בניידות הטיפול נמרץ הקטנות או הפחות מרווחות, שיש לנו את היכולות האלו כאן באוטובוס הזה. היכולות האלו מביאות את מגן דוד אדום לשדרוג משמעותי, גם מבחינת טיפול רפואי, גם מבחינת היכולת לפנות בו זמנית כל כך הרבה נפגעים, וכמובן לחסוך הרבה כלים שצריכים להגיע לאותה זירה, לתת את המענה ולסיים את האירוע. היכולת המבצעית של מד"א למעשה שודרגה עם שני אוטובוסים שחוסכים כ-30 כלים שצריכים להגיע לתוך אירוע, לפנות נפגעים, חלקם קלים, חלקם מורכבים, ולסיים את האירוע תוך דקות ספורות. הדבר הזה למעשה מביא את מגן דוד אדום עם יכולות רפואיות מיוחדות במינם שלא ניתנות, גם שלא יכולות להינתן בניידות טיפול נמרץ למעשה שאנחנו עובדים איתם, גם בגלל המיקום שלהם, גם בגלל הצפיפות, גם בגלל גודל האמבולנס, אבל בהחלט בהחלט עם מכשור שאין אותו למעשה בשום ניידת טיפול נמרץ, לא בארץ ולא בעולם. לרעיון הזה חברו להם יחדיו מספר גורמים, ביניהם צה"ל, חברת דן, חברת אוטוקור, חברת מרכבים, וכמובן אוסם נסטלה. ללא אנשי מגן דוד אדום שתכננו, עיצבו והביאו את היכולות המיוחדות והרפואיות לתוך האוטובוס הזה, ספק אם היינו מגיעים, והנה התוצאה. כמו כל עם ישראל, ראינו את מד"א והאנשים של מד"א עומדים בקו הראשון של המאבק בנגיף, הרבה לפני כולנו, הרבה לפני בתי החולים, הרבה לפני כולם, התגיינו והתרגשנו ממה שראינו. יחד עם אנשי מד"א חיפשנו פתרון חדשני ואפקטיבי להרים תרומה ממשית, כדי שאפשר יהיה לטפל במסות גדולות של אנשים שזקוקים לטיפול בו זמנית, ושיכלול מכשור רפואי מתקדם ומציל חיים. המוצר הזה שנמצא כאן, האמבולנס בס או אוטובוס אמבולנס, אני יודע איך אתם קוראים לו בדיוק, הוא התוצאה, וזה מסוג הדברים שאנחנו עושים ואנחנו מקווים שלא נצטרך. אבל לדאבוננו, במדינת ישראל, גם בלי קורונה, מתרחשים אירועים, רבי נפגעים, וכנראה שהאוטובוס הזה ייכנס לפעילות מבצעית מתישהו. נקווה שזה יהיה רחוק ככל שאפשר. זה יום מרגש, אני חושב, למד"א ולעם ישראל, שבעצם אנחנו זוכים לראות פה את היכולת של שילוב זרועות של גופים במדינת ישראל לסייע בצורה משמעותית, במקרה הזה למד"א. אני חושב שהמלחמה שיש לנו בעת הזאת עם האויב שנקרא נגיף הקורונה מוצאת שוב את עם ישראל עם יכולת לאחד כוחות ולעשות את המיטב, וכל פעם אנחנו מפתיעים את עצמנו ביכולות שלנו בעניין הזה. בזכות שיתוף פעולה מדהים של כל הגורמים, והייתי חשופה להם באופן שוטף, לא אחת לשבוע, ממש שעה-שעה, רגע-רגע, אם זה בקבוצות וואטסאפ, ואם זה בעדכונים, ואם זה בקשות ודרישות, והיה מדהים לראות, משובב את הלב, אמיתי, לראות איך העם הזה, ואיך הגורמים החשובים האלו, היצירתיים, שיתפו פעולה כל הזמן, ובזכות זה הגענו בעצם ליום הזה שהאוטובוסים כאן עומדים, ואני מקווה שהם גם יתרבו, כי אני חושבת שבאמת זה פתרון טוב. תגידו מתי תקשורת. כן, כן. אוקיי. 1, 2, 3. שעה טובה. מזל טוב. תודה רבה.